בניית טבלת השעות היא השלב הראשון בתהליך בניית מערכת השעות השלמה. בשלב זה אנו מזינים את פירוט חדרי הלימוד, פירוט בקשות השיבוץ של המורים, וכמובן את שיבוץ השיעורים עצמו, אילו כיתות לומדות עם אילו מורים, באילו שעות וכו'. נתחיל בהזנת חדרי הלימוד על ידי לחיצה כאן על כפתור ניהול חדרים. יש לשים לב שחדרי הלימוד עבור הכיתות השונות נוצרים באופן אוטומטי, ולכן יש צורך להזין חדרים מיוחדים בלבד, מעבדות, אולמות ספורט וכדומה. ניתן גם לסווג חדרים לקבוצות שונות. סיווג חדרים לקבוצות מאפשר למודל בניית מערכת השעות לאתר חדרים פנויים בתוך הקבוצה. לדוגמה, ניצור קבוצה הנקראת ספורט, ונשייך אליה את אולמות הספורט שלנו, ספורט 1, ספורט 2, ספורט 3, ואת מגרש הכדורגל. בהמשך התהליך, אם נשייך את שיעור חינוך גופני לחדר ספורט 1, מודול השיבוץ ידע שבמידה וחדר ספורט 1 תפוס, הוא יכול לשבץ את השיעור באחד החדרים החלופיים, ספורט 2, ספורט 3 או מגרש הכדורגל. באופן דומה ניתן ליצור קבוצות נוספות כמו מעבדות ביולוגיה, מעבדות פיזיקה, וכן להזין חדרים שאינם שייכים לקבוצה כלשהי. לסיום יש ללחוץ על כפתור שמירת שינויים. השלב הבא הוא שיבוץ השעות עצמו. יש לבחור מהרשימה הזו את השכבה הרצויה וללחוץ על כפתור הזנת טבלת שעות. המסך שנפתח מתחלק לשניים. בראש המסך מתבצע שיבוץ מקצועות החובה, ובתחתיתו שיבוץ מקצועות הבחירה. נתחיל בשיבוץ מקצועות החובה. מבנה שיעור חובה יכול להיות פשוט. זאת אומרת, כיתה אחת שלומדת עם מורה אחד, או מורכב, כיתה אחת או יותר שלומדת עם מורה אחד או יותר. הקבצות, שיעורי חינוך גופני בחלוקה לבנים בנות וכדומה. נתחיל בשיבוץ שיעור פשוט. יש לבחור את המקצוע הנלמד ברשימה בצד ימין. ניתן לעשות זאת על ידי לחיצה על החץ הזה ובחירת שם המקצוע מהרשימה, או פשוט על ידי הקשת האותיות הראשונות של שם המקצוע. לאחר בחירת המקצוע יש לבחור את מספר השעות השבועיות בהן נלמד המקצוע. ניתן לעשות שימוש בחצים, או פשוט להזין את מספר השעות הרצוי. במידה ויש בקשות מיוחדות לגבי חלוקת השעות, שיעורים כפולים ומשולשים וכדומה, ניתן לבצע זאת כאן כפי שיודגם בהמשך. לאחר בחירת מספר השעות השבועיות, יש לבחור את המורה המלמד את המקצוע בכל אחת מהכיתות בה הוא נלמד. בחירת המורה מתבצעת באופן דומה לבחירת המקצוע, מהרשימה או על ידי הקלטת מספר אותיות ראשונות של שמו. כך מתבצע שיבוץ של שיעור פשוט, מורה אחד בכיתה אחת. נדגים כעת שיבוץ של שיעור מורכב יותר. ניקח לדוגמה את מקצוע המתמטיקה, שנלמד בשכבה זו בהקבצות. נבחר מהרשימה את מקצוע המתמטיקה, נבחר את מספר השעות השבועיות, ונלחץ על כפתור שיבוץ ההקבצות הנמצא מצד ימין למספר השעות. במסך שנפתח יש לבחור את הכיתות המשתתפות בקבוצה זו, בדוגמה שלנו כל השכבה, את המורים המלמדים, ובמידת הצורך גם חדרים מיוחדים הדרושים לקבוצה. במקרה שלנו אין צורך בחדרים מיוחדים. לסיום יש ללחוץ על כפתור השמירה. ניתן לראות כי השיעור הרוחבי מסומן על ידי צבע משותף. לחיצה על אחד מכפתורי הצבע תציג את הכיתות, המורים והחדרים המשתתפים בשיעור הרוחבי, ותאפשר לבטל את השיעור במידת הצורך. ניתן דוגמה נוספת לשיעור מורכב, הפעם שיעור חינוך גופני, המופרד למורה לבנים ומורה לבנות. נבחר את מקצוע החינוך הגופני, נזין את מספר השעות הדרוש, ונלחץ על כפתור יצירת השיעור הרוחבי. נבחר כיתה בודדת ושני מורים, מורה ומורה, ונשים לב שבמקרה הזה אנחנו משבצים שני חדרים מיוחדים, ספורט 1 וספורט 2, בהם השיעור צריך להתקיים. כפי שהזכרנו קודם, ניתן לפרט את הרכב השעות השבועיות על ידי לחיצה כפולה כאן, על תיבת השעות השבועיות. הלחיצה הכפולה פותחת את המסך הזה. במסך